בוא נחשוב על סיטואציה שאני הייתי רוצה שתהיה לי כאן טבלה, אבל הרבה יותר עם יכולות של אקסל, כמו למשל חישובים ומיונים ועוד אלף ואחד דברים. אז למה לא? אפשר. אנחנו יכולים לעמוד כאן, ללא אקסל בכלל, ללכת להוספה, טבלה, לבחור גיליון אלקטרוני של אקסל, מקבלים ישר הטמעה של תוכנת האקסל בתוך המערכת שלנו, רצו רק שהמחשב יהיה סביר מבחינת יכולות החישוב שלו, והנה כאן הטבלה מוכנה. אני יכול גם להגדיל אותה קצת בצורה שכזאת. אוקיי, ובואו נראה. כשאני בתוכה, אני מקבל כאן אקסל לכל דבר. למשל, חודש. אוקיי, אני כותב ינואר. שימו לב, אני יכול למשוך כמו שאנחנו באקסל. והנה קיבלנו את כל החודשים. איפה אני יכול לעשות דבר כזה בוורד? אני אחר הכנסה, הוצאה ורווח. ומה זה רווח? שווה כמה שתכניס. פחות כמה שתוציא. כבר ביצעתי את החישוב, אמרתי שווה זה פחות זה, והופה, העתקתי כאן לכולם. כל צמד מספרים שאני אכתוב כאן, מיד אתם רואים שהמערכת מגיבה ומחשבת וכן הלאה. רוצה לעשות כאן איזה עיצוב יפה לטבלה באקסל, למה לא? אנחנו יכולים כאן לסמן ולעצב, ואלה ואחד אפשרויות לעשות זאת. הנה כאן עצב כטבלה, יש כאן את הווריאציות, אישור, אני יכול גם להוסיף לו בסוף, שורת סיכום בסוף הטבלה, אקסל, אקסל, אקסל. כל אחד בהתאם לידיעות שלו באקסל. סיימתם, תיגעו בחוץ. תנו לו שניות ספורות, והנה הטבלה כמו מוכנה, אפשר לעבוד איתה בלי לדעת בכלל שזה אקסל. בשלב מסוים השתנה פה נתון מסוים. אין בעיה, דאבל קליק, המערכת ישר מטמיעה את האקסל מחדש, אני כותב פה, הנה את המספרים החדשים, רואים כאן, אין כאן צורך כמו בהיפר קישור שהוא התחבר לאקסל, ואנחנו באקסל, זה לא, זה חלון שמראה לי כאן את התמונה. אוקיי, אני יכול גם קצת לצמצם, שאם אתם רוצים שיהיה פחות מסגרות כאלה, משהו, הנה, צורה שכזאת, שנוכל לראות פחות קווי רשת. אוקיי, וניגע בחוץ, והנה הטבלה, טבלת אקסל לכל דבר. לא הייתי מציע לעשות את זה על גיליונות ענקיים, אלא רק דוגמאות כאלה, כמה שורות ככה בתוך הדף, שאני יכול ככה לבצע חישובים עם הקלות הנהדרת לבצע את העדכונים או דברים שכאלה.